אנחנו אמרנו שני דברים שהם בעצם עיקר דברינו. אחד, שכל פעולה של קודש, אז היא שפה שמעבר לאותיות שיש בה, וזה כלי המקדש, בית המקדש, מקום המקדש, האותיות שבספר תורה, הבתים של התפילין, הרצועות של התפילין, חוץ מאשר מה שנקרא בתורת האינפורמציה, הביטים של האינפורמציה, חוץ מזה יש דבר שהוא לא ניתן לשקול אותו כאינפורמציה, וזה מה שקוראים לו משמעות. כלומר, מה עומד מאחורי הדברים? לא רק מה כתוב, אלא למה אני מתכוון. אמרתי לכם שהרב ודאי יודע את זה, כי יודע שכשמישהו שואל שאלה, לא מדבר לשאול שלה באיזה צד של הדלת שמים את המזוזה, אולי אפילו גם כששואלים את זה, אז לא מתכוונים לשאלה הזאת, מתכוונים למשהו אחר. השאלה כמה זמן לוקח לגלות מה משהו אחר שאותו אדם מתכוון לשאול. זאת המשמעות. עכשיו, ברור שחמישה יהודים שואלים באיזה צד של הדלת שמים את המזוזה, כל אחד מתכוון למשהו, כל אחד אולי רוצה משהו אחר. המשמעות היא דבר שכדי לקלוט אותו צריך לדעת להקשיב, צריך לדעת, צריך להכיר את האדם שמולי, צריך לדעת מה הוא חושב בדרך כלל וכן הלאה. לא מספיק רק לראות את, לשמוע את המילים, לשמוע את האותיות. אותו הדבר לגבי ספר תורה, כאשר הוא כתוב לשמה, אז פירושו דבר איזה משמעות ייחס הכותב למה שהוא כתב. תשאל מה אכפת לי, איך כותב הרמב"ן, משה רבינו הוא כמעתיק מספר קדמון. אז אם כן, כל אדם שכותב ספר תורה, זה פשוט שיטה של שכפול. מה אכפת לי מה הכותב התכוון, אלא מה התשובה? לא, זה לא שיטה של שכפול. מי שכותב ספר תורה, מה הוא עושה? הוא מפרש, הוא מכניס את המשמעות שלו לתוך הספר. ראיה, שתי ראיות ענקיות. ראיה אחת, שיש מצווה לכל יהודי לכתוב ספר תורה. למרות שכמו שאמר ההולנדי הזה למוכר הספרים, יש לי כבר אחד, יש לי כבר ספר אחד שמוכר ספרים בא לקרוא לו ספר. הספר תורה שאדם ירש מאבותיו, הבית של אדם מלא ספרי תורה, הוא ירש מאבותיו, כך הוא, הם היו בן יחיד אחר בן יחיד כמה דורות, הבית מלא ספרי תורה שכל אחד מאבות כתב, הוא נשמע לכתוב עוד ספר תורה, הוא חייב לכתוב ספר תורה נוסף. דבר שני, מלך, כאשר הוא נהיה מלך, הוא כותב ספר תורה. בוא נניח שהמלך צריך שני ספרי תורה, מאיזה סיבה שבעולם. אבל למה הוא צריך לכתוב אותו כאשר הוא נהיה מלך? איזה סיבה? זה התשובה, שמלך רואה את מה שכתוב בתורה, לא כמו שרואה אדם אחר, נקודת מבט אחרת. איך אמר אריק שרון המנוח, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. זה דבר ברור. ולכן ספר תורה של המלך הוא אחר, ספר תורה שאדם כותב בכל דור הוא אחר, ולכן כותב הראש. שבמקום לכתוב ספר תורה באופן בולט יותר, אז יש חידושי תורה, דברים שמתחדשים, דברים שנעשים, בזה מקיימים מצוות כתיבת ספר תורה. והחתם סופר כותב שכאשר אדם כותב את חידושי התורה של עצמו, זה בוודאי קיום המצווה של כתיבת ספר תורה, אבל הוא כותב שזאת לשמה, כי אחרת תורה שבכתב, תורה שבעל פה, אסור לכתוב אותה. אבל הכתיבה האמיתית היא מה שאדם חושב, מה שאדם מחדש. אז בכתיבה של ספר תורה יש הרעיון של הכותב, ביצירה של כלי המקדש יש הרעיון שהכניס היוצר, והדבר הזה בא לידי ביטוי בשני עניינים נוספים. הרמב״ם שכותב שכלי המקדש, כמו שאמרתי, צריך לייצר אותם לשמם, ויש דבר שאבננזר כותב בהערה בעמוד 1 שורה 66 שעוד לא דיברנו עליו, הרעיון שהמשנה למלך בספר פרשת דרכים מדבר עליו. והוא אומר שהסיבה שהרמב״ם כתב שצריך לייצר את כלי המקדש לשמן, זה לא מפני שצריך לייצר את כלי המקדש לשמן, כי איזה מקור יש לזה, אלא שאם הוא לא עשה לשמם אלא לשם הדיוט, אז כבר דבק בזה שם של שימוש חול, ואי אפשר להפוך את זה לקודש. זה מאוד חשוב מה שהוא אומר. זאת אומרת, הוא אומר, זה לא שצריך לעשות כלי מקדש לשם קודש, אלא שאם עשית לתשמיש הדיוט, זה פסול לקודש. מה נפקמינה לפי זה? מה אם אדם יעשה כלים
בלי שום מחשבה בכלל, כן? היצרן הסיני עושה כלים מכיוון שמישהו ביבואן בארץ ביקש ממנו כלים. לא אכפת לו בכלל לשם מי הוא עושה את זה. בשביל מה הוא עושה את זה? לקבל כסף, זה הכל. אז הוא לא עושה אותם לשם אדיוט מצידו שהשתחוו לכלים האלה גם כן. אין לו שום נפקמינה בזה. אז לפי הפרשת דרכים זה קשר למקדש. מדוע? כי זה לא נעשה לשם אדיוט, זה נעשה סתם, זה נעשה לכל שימוש שירצו. לעומת זה, לפי מה שכותב הרמב״ם, הוא כותב שכלי הקודש צריך אותם לשם הקודש. זאת אומרת שיצרן בסין שמייצר סתם לא יכול לייצר כלים למקדש. עכשיו, מה? לא, אני אדבר כרגע על כלי המקדש. ציצית תשמיש מצווה זה מהשורר. אני אדבר עוד מעט, אולי שוב אחזור על הרעיון של הזמנה מילטה. אבל תכף נכלול את זה. שואל המשנה למלך שאלה. השאלה היא מגמרה שעוסקת במה שכתוב בסוף ספר שמואל ב', כאשר דוד המלך מגלה את מקום המזבח, כי הוא רואה בשעה שיש דבר והוא מתפלל את מלאך השם עומד בין הארץ ובין השמיים וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים, והמקום שהמלאך עומד ככה משם הפסיקה המגפה, וזה מקום המזבח. כשהוא מגלה את מקום המזבח הוא הולך לארבנה היבוסי שהוא הבעל בית, קונה ממנו את המקום ואומר לו, אני רוצה לקנות ממך גם את הבקר, וסליחה, הרבנה מציע לו לתת לו, אבל דוד קונה את זה, את הבקר לעולה ואת המוריגים לעצים, את העול של הבקר לעצים לקורבנות. דוד המלך קונה את זה ממנו, הרבנה מציע מתנה, דוד המלך קונה את זה ומקריב את הקורבן הראשון במזבח. אומרת הגמרא, אז המשנה למלך, איך השתמשו לעצי המערכה במוריגים? הרי ברור שיצרן המוריגים, למה הוא התכוון לייצר את זה? לצורך הדיוט. וזה לא סתם, לא אמר, תעשה את זה מה שתרצה, זה היה מוריגים לעול. אז ממילא איך אפשר להשתמש בזה לעצי המערכה? ונשאר בקושיה על הרמב״ם. אבל אומר אבני נזר, אני אסביר לך, הרעיון הוא אחר. הרעיון הוא שכלי קודש צריך לייצר אותם לשם קודש, אבל מה נחשב ייצור? ופה אני צריך להגיד לכם רעיון מהלכות שבת. והרעיון מהלכות שבת יחזור למה שדיברתם על ציצית. מאיפה אנחנו לומדים את המלאכות של שבת? אנחנו הזכרנו את זה בשיעורים קודמים שלנו. מאיפה אנחנו לומדים את המלאכות שבת? מהמשכן. מה פירוש הדבר הזה? יש לזה שני פירושים אפשריים. פירוש אחד, עשו את המשכן. עשו את המשכן, אפשר לדמיין סדנאות כאלה, כן? בסטות כאלה שיש במרכז מחנה ישראל. זה עושה דבר אחד, זה עושה דבר שני, דבר שלישי. מגיע שבת, יש צפירה. בצפירה, מה עושות כל הבסטות? מפסיקות לעבוד. עובר רב מ-2000 שנה קדימה, מרחף לשם, רושם את כל מה שעשו הבסטות והפסיקו לעשות אל הצפירה של שבת, קיבלנו רשימה של המלאכות. אלא מתת מלאכות, נכון? זה הדוגמה הפשוטה, זה הדמיון הפשוט. עכשיו, מה הבעיה עם זה? שלפי רש"י והרמב״ם, הדבר הזה לא יכול להיות. מכיוון שלפי רש"י והרמב״ם, מאיכן אנחנו לומדים את המלאכות החקלאיות, 11 המלאכות של פת, החל מזורע, חורש, ועד או מבשל או אופה, לומדים את זה מהסממנים של הצבע. כן, כדי להכין תכלת וארגמן ותולעת שני, ארגמן זה מן החי, תולעת שני זה כנראה צומח, אז צריך לגדל צמחים וצריך לטפל בהם וצריך לברור אותם וצריך ללוש אותם עד שאתה מקבל ולבשל אותם עד שאתה מקבל צבע. טוב, מתי עשו את כל העבודה הזאת? האם עשו את זה אחרי שנצטוו על מלאכת המשכן? אומר ההגלטה, לא יכול להיות. מדוע לא יכול להיות? כי כתוב שהם הביאו אליו את כל הנדבה בבוקר בבוקר. כמה זמן לקח לאסוף כל הנדבה? יום אחד, 24 שעות. אז איך אפשר לזרוע, לחרוש ולזרוע ולקצור
וכל זה את הסממנים ביום אחד. מה אתה אומר, זה היה נס? לא, לא מוזכר בתורה הנס הזה. חוץ מזה, כתוב בפירוש בתורה, כל איש אשר נמצא איתו תחלת וארגמן ותולעת שני, הביאו, וכתוב, וגם וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, תחלת וארגמן ותולעת שני. אז מאיפה מביאים את התחלת וארגמן ותולעת שני? מה שהמצרים ייצרו בשביל השמלות של הנשים שלהם. איך זה הגיע לבני ישראל? בימי האפלה, הם לקחו את זה. אז עכשיו, אם כן בכלל, מה זה קשה? אז איך אני יכול ללמוד הלכות שבת מדבר שבכלל לא יוצר במשכן? מה התשובה? אגלטל אומרת תשובה בנוסח, עכשיו אני אגיד בדיוק מה שהוא אומר בנוסח קצת אחר. כשאני מסתכל על המוצר, אני הרי יודע שהמוצר לא גדל בצנצנת, שהצבע לא גדל בצנצנת. אני יודע שמאיפה הוא התחיל? הוא התחיל מדבר של הקרקע, זה התחיל מקרקע בתולה, שנחרשה ונזרעה וכן הלאה, עד שקיבלתי את המוצר המוגמר. אז אני רואה את תהליכי הייצור מושקעים במוצר. מה זה המלאכות של שבת? להגיע למוצר כזה. כלומר, התהליך שבסופו של דבר נוצר המוצר שאני רואה, הוא המלאכות של שבת. אז המלאכות של שבת זה לא מה שעשו ותקעו בה, והייתה צפירה והפסיקו, אלא ממלכות שמונחות במוצר שאני רואה. כל הדבר הזה אני אומר רק כדי להבין שיש עשייה שמונחת בתוך תוצר. אתם עכשיו רואים את כל המהפכה שיש בבית הכנסת, כאשר יבואו הנכדים שלכם לכנסת, תספרו שהיה קשה מאוד, סבלתם מאוד, קשה צריך להקיף את בית הכנסת, אז יגידו, מה, הכניסה טובה מאוד, מה הבעיה? התשובה היא, כשאני רואה דבר בנוי, אני יודע שעמד בהריסות 3 שנים עד שהתחילו להזיז משהו. אז זה הדבר, זה הכל מונח במוצר, כל המסירות נפש שלכם וכל זה, להקיף את ההקפות, מונח במוצר הסופי. 3 שנים? מה? 3 שנים? 5, בסדר, לא פשוט. הייתי אופטימי פשוט, זה הכל. שאלה מצוינת, לא אכנס לקריאה. אתה שואל טוב, רבנו חננאל בשם רב הייגאון, ורק כך מצאו את זה בכתב ידו, בהעתקות מרב הייגאון, שבאמת לומדים את זה מהמנחות, זה נכון. ואגיד לך בקיצור מה שכותב האגלטל, שלומדים מבניין המשכן ולא מהקורבנות. כלומר, הקורבנות הם לא מקור למלאכה. תשאל למה? אוקיי, זה כבר שיחה בפני עצמה. השאלה שלה טובה מאוד. אוקיי, אז אני אומר שבמוצר הסופי מושקעת העשייה. אומר אבני נזר, כשהמוצר הסופי הוא לקודש, העשייה שמושקעת בו ויצרה אותו, היא בעצם הדיבור. המשמעות, המוצר הוא הדבר הסופי. אבל העשייה שלו נמצאת במוצר, בדבר הסופי. זאת אומרת, אני רואה ספר תורה, אז אני רואה את הכתב שהסופר כתב. זה ההבדל העצוב בין ספר תורה שיכתב במכונה, או ספר תורה שיכתב על ידי אדם. האותיות הן אותן האותיות. מה ההבדל? מה שמושקע בתוך האותיות, ההשקעה האנושית באותיות. כשאני רואה את התוצר הסופי, אם אני עדיין חי בחוויה הזאת של לפני 30 שנה הייתי אצל סוחר, אצל מגדל אתרוגים שמו שוורצמן בחיבת ציון, והוא קיבל השגחה של בלז באותה שנה. אז המשגיחים של בלז אמרו לי, השנה הראשונה שהם גילו שהאתרוג לא גדל בקופסה, שהאתרוג גדל על העץ. אז הם צריכים לראות את העץ ואת האתרוג, זה פשוט היה הפתעה בשבילם. הנקודה היא שאתה רואה את המוצר הסופי, אז בעצם אתה רואה את מה שחולל אותו. אבל זה רק בתנאי אחד. מה התנאי? שהייצור הכרחי בשביל התוצאה. אבל מה קורה אם אתה מדבר על מוצר שעבר תהליכים שהם בכלל לא צריכים אותם, איתם או בלעדיהם, התוצר היה אותו תוצר. האם אתה רואה את זה בסוף? לא, איך אתה רואה? נכון שזה נעשה. אבל כשאני מסתכל בתוצאה ואני רואה בתוצאה את מה שנעשה, את מה אני רואה? רק את מה שהיה הכרחי כדי ליצור אותו. צריך להבין, כי אני לא יודע מה שבאמת נעשה. אני רואה בעיני דמיוני את מה שנעשה, כי אני יודע שהאתרוג לא גדל בתוך הקופסה.
אבל אם עשו עוד דברים שהם לא הכרחיים, זה אני לא רואה במוצר הסופי. ואת אם עמדו והתפללו ליד האתרוג כל בוקר כדי שהוא יגדל יפה, זה אני לא רואה במוצר הסופי, אלא אם כן תגידו, אני כן רואה את זה, אם לא היו מתפללים, זה לא היה גדל טוב. איך אתה יודע? כי עובדה, התפללנו, זה יצא יפה. על כל פנים, הנקודה העיקרית היא שרק מה שהכרחי לתוצאה, זה ניכר, זו פעולה שהיא ניכרת בתוך התוצאה. זה מושכל פשוט. אומר אבני נזר, לכן מה צריך להיות לשמה, זה השפה שדיברנו עליה, המסר שעובר בכלי, רק דברים שהיו בתהליכים שהכרחיים כדי לקבל את המוצר הסופי. לייצר כלי, אני צריך כלי שיהיה כלי קיבול. אתה לא יכול לייצר כלי בלי לצקת אותו, לעצב אותו וכך, זה הכלי. אבל עצים למערכה, מה הם צריכים להיות? איזה דבר, מה התכונות להם? עצים. זה שאתה מייצר אותם כמוריגים, זה הכרחי בשביל שהם יהיו עצים למערכה? לא. אז לכן הם לא צריכים להיות מעוצבים לצורך עצים למערכה. לכן זה שעיצבו אותם לצורך הדיוט לא קלקל כלום. מתי זה מקלקל? אם עושים דבר שהוא הכרחי לתוצאה של הקודש, ולא עושים אותו לשם קודש. אז הדיבור שהוא מדבר הוא לא דיבור נכון. הוא צריך לדבר דיבור של קודש, הוא מדבר דיבור של חול. הוא אומר לך דברים של חול. אבל כאשר יש דברים שעשו שהם לא חיוניים, הם לא צריכים להיות לשם מצווה. לכן, וזה אמרתי לכם בפעם שעברה, אומר אבני נזר הלכה. וזה ההסבר, אומר הרמב״ם הלכה, ואבני נזר מסביר את ההלכה של הרמב״ם. אור של תפילין לא צריך עיבוד לשם תפילין. לא, מאבדים את האור, כל אור שיוצר תפילין מקבל הוא מעובד. אבל הוא יכול לקנות אותו ממאבד אורות של נעליים. מדוע? כי תפילין לא צריכים עיבוד בכלל. כי אני יכול לעשות תפילין מאור לא מעובד. מה ההבדל בין אור מעובד לאור לא מעובד? שני הבדלים. אחד שלכתוב אני יכול רק על אור מעובד, אור שלא מעובד הכתיבה לא תחזיק. שנית, אור לא מעובד הוא לא יהיה רצועות רכות. כשאני צריך רצועה שהיא רכה צריך לאבד אותה בהתאם. אור לא מעובד יהיה קשה. תפילין זה מצוין. מה אני אגיד? כותבים? לא כותבים על התפילין. השינים שעושים על התפילין איך הם? בכימות ולא בכתיבה. ולכן התפילין לא צריכות מעובדות. אז למרות שאיבדת אותם, אבל אני מבחינת התוצאה של התפילין לא מחשיב את האיבוד כדבר שהוא הכרחי, ולכן הוא לא חלק מהשפה של התפילין, ולכן עיבוד תפילין לא צריך לשמם. אבל רצועות של תפילין, שאולי תגיד שהן פחות קדושות מהתפילין, הרצועות של התפילין צריכות עיבוד לשמן. מדוע? כי רצועה שהיא לא מעובדת, לא תוכל להשתמש בה. אז עיבוד הרצועה הוא הכרחי, והיות ועיבוד הרצועה הוא הכרחי, הוא צריך להיות לשם מצווה. וזה מה שכותב הרמב״ם, שגם לאבד קלף של ספר תורה ותפילין צריך לשמה, כי אם לא תאבד לא תוכל לכתוב. אז כאשר אתה רואה את הכתיבה לפניך, אתה רואה גם את העיבוד. מה עם הדיו שאתה כותב? שמה? הדיו שאתה כותב. האם הוא צריך מיוצר לשמה? שאלה נהדרת. התשובה היא לא. והנקודה היא שיש גבול מסוים מאיזה נקודה אני צריך שהוא יהיה לשמה. אותו דבר לגבי הכלים של המשכן, הצירוף של המתכת לא צריך להיות לשמו. מה צריך להיות לשמו? רק הכלי, רק השלב האחרון. אז לכן בכתיבה, כשאתה מדבר על הקלף, אז זה עיבוד הקלף. לא הפשטה למשל, אלא עיבוד הקלף. כשאתה מדבר על הדיו, זה הכתיבה. אבל מה שקדם לזה לא צריך להיות לשמה. מה עם תחלת? מה? מה עם תחלת? אז מה עם תחלת? תחלת, זה רק אחד. בעשייה של קדושה, לא בעשיות של מצווה. הדבר הזה נכון, בעשייה של קדושה, לא בעשייה של מצווה. האם צריך לעשות ציצית לשמה? אז יש דין מיוחד שצריך ועשו להם ציצית, שציצית צריכה להיות עשויה לשמה, אבל מה זאת העשייה הזאת? רק הקשירה או גם התביעה, זאת מחלוקת בגמרא. אבל באופן כללי, כאשר אין מצווה מיוחדת בתורה, אז זה רק בדברים של קדושה. קדושה צריכה להיעשות לשמה. כן. מה
שמה? אז היו צריכים לעשות אותם, להקציע אותם לשמם. מהשלב האחרון, לפני ש... לא בשלב הנטייה, לא... לא. שוב אמרתי, זו תשובה ענקית של אבני נזר של 40 עמוד. זה המון פרטים, כל הפרטים שאתם אומרים זה שאלות טובות. זה הכל, זה דבר שבאמת ראוי ללמוד אותו. אבל אני מדבר כרגע רק על הנקודה הזאת שייצור הכלים צריך להיות לשמה, והרעיון שלי, שאני אומר, זה חידוש שלי, שהרעיון של לשמה זה מכיוון שאני, זה המשמעות שיש לדבר שאני לא רואה אותו. כלומר, אני בטוח שאם, לא ניסיתי, אז כל דבר שלא ניסיתי, יכול להיות שאני טועה. אבל כך, קחו שני כלים זהים, אחד נעשה לשמה ואחד לא נעשה לשמה, אם תשקלו אותם, אני מניח שהם ישקלו אותו דבר. ספר תורה שכתבת לשמה ושכתבת לא לשמה, אני מניח שישקלו אותו דבר. אני לא יודע אם זה נכון, אני מניח. אבל המשמעות היא לא שוקלת. אני אמרתי לכם, העניין של המשקל אמר אריסטו. זה רעיון של אריסטו. הוא אמר שכשיש שינוי, השינוי צריך להיות ניכר במשקל, במראה, במשהו כזה. המשמעות היא לא דבר שניכר, לא במראה ולא במשקל ולא בשום דבר. הוא דבר שאנחנו קולטים אותו כשנינו בני אדם. כי אתה אדם שאתה עשית ואני אדם שקורא ואנחנו מתקשרים ביניהם. טוב, כל זה מצוין. עכשיו, דיברנו על עוד דבר, שאי לכך, מאחר שזה כך, אז יש צורך בקשר בין היוצר לבין המשתמש. אותו דבר בין בוני הבית לבין מי שעובד את הקדוש ברוך הוא באותו בית. אז לכן, כששלמה המלך בנה את בית המקדש, אז בוודאי שכל דבר ודבר שהוא עשה, הייתה לו כוונה. כשבצלאל ואוליאב עשו את המשכן, כל דבר ודבר הייתה כוונה. מה קרה כאשר הכוונה נהייתה לא רלוונטית? מה קרה למקדש? משכן, משכן שילה חרב. מה קרה למקדש? מקדש חרב. מה צריך עכשיו לעשות? חדש. ומה קורה כשהחדש לא יהיה רלוונטי? אז גם הוא חרב ועושים חדש. אבל ישנו דבר אחד שהרמב״ם טוען, וזה דבר שעכשיו נוכל להבין אותו, מין אמירה שהיא נראית מיסטית, אבל היא אולי הלכתית, אפשר להסביר אותה בצורה הלכתית לגמרי. הנקודה היא שהרמב״ם כותב שקדושת המקדש נשארה קבועה. איך קידשו את המקדש? יש לכם בעמוד אחת, שורה 30, שמקדשים את העיר ואת העזרות ב... מלך כהן גדול, סנהדרין, אורים ותומים, ומלך נביא כהן גדול וסנהדרין ואורים ותומים. אומר הרמב״ם, הרי זה לא היה בבית שני, בית שני לא היה מלך ולא היה אורים ותומים. אז אומר הרמב״ם, במה נתקדש בית שני? לא במה שעשה נחמיה, אלא בקדושה שעשה שלמה המלך. ולמה אני אומר שקדושת ארץ ישראל בטלה וקדושת המקדש נשארה? כי קדושת ארץ ישראל הייתה משום כיבוש, והכיבוש בטל כשנלקחה הארץ מידינו, וקדושת המקדש שהיא משום שכינה נשארה, כי שכינה לא בטלה, שנאמר והשימותי את מקדשכם אף על פי ששוממים בקדושתם הם עומדים. אז מה פירוש ששכינה לא בטלה? אז אתה אומר השכינה לא זזה, זה משהו רוחני מסתורי שאתה חש אותו, אולי צריך להשן נרגילה קודם, לא יודע, או לא צריך להתכונן קודם כדי להרגיש את השכינה. שכינה לא זזה, זה איזושהי הרגשה. אבל אני חושב שלגמרי לא, ממש לא. הנקודה היא כך, יש כמה דברים שאנחנו רוצים להביע כאשר עושים מקדש. הבניין של המקדש אומר מה התוכן של עבודת השם. איך אתה עובד את הקדוש ברוך הוא? זה כתוב בפירוש ברמב״ם. הוא תהיות מפואר ונהדר כדי שיעשה רושם. בית המקדש אומר משהו. ואז יש לבניין שלו אמירה. ברור שהשאלה של פאר והדר הוא דבר שמשתנה עם הזמן. אנשי בית שני חשבו שהם עשו בניין מפואר ומשוכלל. בהורדוס ומה אמר? זה קטן עליי. אני אראה לכם מה זה בניין מפואר. אז אומרים חז"ל, מי שלא ראה בניין הורדוס, לא ראה בניין נאה מימיו. בסדר, כל פעם זה תפיסה אחרת
של משהו, בית הכנסת הזה היה מספיק מפואר עד שהחליטו להחריב אותו, עכשיו הוא יהיה מפואר בצורה אחרת, באופן אחר. הנקודה היא שהבניין, התוכן שהבניין אומר משתנה. אבל השאלה לגבי המקום, כאשר נבחר המקום, הסיבה שהמקום הזה נבחר, מה המקום אומר? אז הרמב״ם כותב, המזבח מקומו מכוון ביותר. אדם הראשון הקריב עליו, כאשר הוא נוצר. אברהם עקד עליו, ושם הקריב נוח כשיצא מן הטבע. ושם עליו עקד אברהם את יצחק. נו, אז קדושת המקום היא לא נובעת ממסר עכשווי, אלא ממה נובעת קדושת המקום? ממשהו בסיסי, יסודי, אני אומר שצריך מקום. אז בעצם קדושת המקום היא שאלה עקרונית. האם אני צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא איפה שאני רוצה? במקום שנתקל, שם אני עושה קורבן ושם אני מקריב, כמו שעשה שמואל הנביא. או שצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא במקום מסוים. יש מקום שנבחר. כל מה שיש בקדושת המקום של בית המקדש, שזה המקום שנבחר, יש מקום אחד, וזה מה שכתוב בתורה. זה לפי עניות דעתי נקרא, זה מה שכותב הרמב״ם. זה שהוא זז, אבל מקום קבוע זה כתוב שלא תעשו ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל הישר בעיניו, כי אם על המקום אשר יבחר השם מכל שבטכם, אז זה הדבר, לא בכל מקום. אתם לא יכולים להקריב לשמיים בכל מקום, צריכים להקריב במקום אחד. הדבר הזה, המסר הזה, הוא לא מסר של דורות. הוא לא מסר שמשתנה, זה לא קשור לדור. זה לא חשוב איך אתה תעבוד, במה אתה תעבוד, אלא עיקרון שיש מקום שהוא מקום מיוחד לעבודת השם. זה דבר שהוא לא משתנה, ולכן קדושת המקום שעשה שלמה לא משתנה. עכשיו, אז יש לנו עוד פעם, המסר שיש במקדש ובקהליו משתנה. המסר שיש במקום לא משתנה. מה קורה לגבי דברים אחרים? אז יש דברים שמשתנים. למשל, כתוב, החודש הזה לכם ראש חודשים, אז דורשים חז"ל, חדש והווה מתרומה חדשה. זאת אומרת, מאיזה כסף קנו את הקורבנות כל השנה? מהכספים שהכריזו עליהם בראש חודש אדר, והיו אוספים אותם במעלה חודש אדר, בניסן הייתה תרומת הלשכה הראשונה, ומשם קנו את הקורבנות. למה? איזה סיבה יש לזה? איזה היגיון יש בזה? שצריך לקנות את זה מתרומה חדשה. מה התשובה? כל אדם שנותן כסף משקיע בזה כוונה ומחשבה ורצון. עברה שנה, משהו אחר. יש דברים אחרים, יש צרכים אחרים, רעיונות אחרים, תפיסות אחרות. אם לא התקדמנו במשך שנה בתפיסה שלנו בעבודת השם, זה רע מאוד. אז כתוב, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה שנה חדשה לצאת בני ישראל מארץ מצרים, צריך תרומה חדשה, צריך מחשבה חדשה. הלאה, זה לגבי החודש. מה לגבי שבוע? אז זה לגבי השנה וראש חודש. מה לגבי שבוע? אז יש לנו לחם הפנים, שהוא שבוע על השולחן, ומה עושים איתו אחר כך? אוכלים אותו וצריך לשים לחם אחר. בעצם, אני לא יודע אם אתם לא שאלתם את עצמכם, למה זה, איפה היעילות פה? אם היה נס שלחם הפנים נשאר טרי, כך כתוב בחז"ל, במשך שבוע שלם, אז הוא יכול גם להישאר טרי? לתמיד. כן, אז למה להחליף אותו? צריך לאכול. צריך לאכול, אבל הכהנים רעבים. צריך שמישהו יאכל. הנקודה היא כן, אבל לחם הפנים של השבוע הקודם לא טוב לשבוע הבא. והנה הראיה. מתי היו מחליפים את המשמרות של הכהנים בשבת? כאשר היו מחלקים את לחם הפנים. זאת אומרת, לחם הפנים זה סוף המשמר הזה, עכשיו מתחיל משמר חדש. משמר חדש זה עבודה אחרת, תפיסה חדשה. משהו חדש, כך אומרת הגמרא, כשנחרב בית המקדש, הייתה משמרתו של יהויריב. זה היה הדבר, בית כל משמרת יש לה אופי, כל שבוע יש לה אופי, ולכן לחם הפנים מתחלף. זה מעגל של שבוע. ויש מעגל של יום, תרומת הדשן ונותר, ועל זה דיברנו, העבודה של אתמול כבר לא חשובה, יש מעגלים שונים. ומזה נובע הדין שכתוב בעמוד 2, שהוא באמת פלאי פלאים.
תסתכלו בעמוד 2, שורה 20. אבל לפני כן דבר שאמרתי לכם כבר כמה פעמים, אבל אני צריך להכניס אותו טוב לראש כדי שתזכרו אותו. תראו בעמוד 3, שורה 55. זה ממש קצר, דבר קצר, וכבר חזרתי אליו כמה פעמים. אמר לי רבינה לרבשי, הני סכיני בפיסחה, הכי אבדינא לי. איך מכשירים סכינים בפסח? אמר לי, לדידי, חדתא כאבדינא, אני עושה חדשים. אמר לי, תנא חמר דאפשר לי, מימות רבי ועד רבשי, לא מצינו תורה וגדולה, במקום אחד אתה עשיר, בסדר. ולא אפשר לי, מה יעשה מי שלא מסוגל? אמר לי, ענה כאין חדתא כאמינא. קטיו בתינא ופרזליו בנורא, והדר מעיינה לקטיו ברותחין. אני מלבן את הברזל ומכשיר בהגעלה את הקט. אז עכשיו מה השאלה הגדולה? למה הוא לא אמר כך בהתחלה? כשהוא אמר אני עושה חדשים, אילו רבינה לא היה תופס, מה היה רבינה מפרסם? שמה צריך לעשות בפסח? חדשים, רק היה לו שכל, אמר אין כסף. אבל למה רבשי לא דיבר ברור? התשובה, וזה אמרנו, דיברנו על זה, התשובה היא שברב אשי אמר את הדבר הנכון. באמת עושים סכינים חדשים לפסח. אי אפשר להשתמש בסכינים של חמץ לפסח. אלא מה? ההכשרה עושה אותם חדשים. אז מהי מטרת ההכשרה? כולם חושבים שמהי מטרת ההכשרה? להיפטר מחומרים שיש בתור... לא. מטרת ההכשרה היא אחרת, היא לעשות דבר חדש. אז אתם רואים שחדש לא צריך לשבור את הקודם ולעשות חדש, יש אפשרות לחדש את הישן. אומר, הישן מתחדש. אז הנקודה אפשר לחדש גם את הישן. איך מחדשים את הישן? מלבנים אותו. עכשיו תסתכלו במורדכי. סכין תמי, אז סכין תמי, צריך לדבור אותו. סליחה? סכין תמי. כן, אם הוא תמה, חמץ לא צריך. שאלה מעניינת מאוד, מה ההבדל של חידוש של טומאה לבין חידוש של איסור? אז אתה חסיד חב"ד? לא. לא. אבל אם תמיר את דתך ותהיה חסיד חב"ד, אז אתה תקרא, יש סידור שנקרא סדר תפילות לכל השנה עם דברי אלוקים חיים, עם תורה של הרב בעל התניא, ושם יש כוונת המקווה לפני שבת, אז יש לו ביאור על כוונת המקווה, ושם תהיה תשובה לשאלה שלך. הרעיון של החידוש, בוא אני רק אגיד לך את הרעיון, כדי אשלח אותך להמיר את דתך סתם, אז אני אגיד לך מה הנקודה. הנקודה היא של טבילה, טבילה חוזר לעולם שקוראים לו בלועזית פרימורדיאל, לעולם שהוא מכוסה במים, לעולם שכולו אחד, זה הטבילה. חוזרים אחורה וזה החידוש. החידוש של איסור הוא לא חידוש כזה, הוא לא חזרה לאחור, הוא חידוש מכאן ולהבא. אבל שאלת שאלה, אז אמרתי לך את התשובה ואמרתי לך מראה מקום גם. עכשיו, אם אנחנו נמשיך את נראה לתא מרדכי באותו עמוד, בעמוד 3, שורה 21. הגמרא בעבודה זרה שואלת עד כמה מלבנו. אז כתוב עד שתסיר קליפתו. איך מקלפים כלי? כשמחממים אותו, אז מה קורה לכלי מתכת? המתכת מתחמצנת, נשרפת, פשוט נשרפת, נהיית אפר ונעלמת. אנחנו לא רואים את זה כקליפה שיורדת, אלא פשוט הקליפה נעלמת, זה קורה. הליבון שקוראים לכלי מתכת ליבון, זה לא ליבון שיפיץ אור לבן, זה ליבון שיהיה נקי, כמו מלבן, זה מלאכה בשבת, מה פירוש הדבר? לנקות. הליבון זה ניקוי, ומה קורה? שהקליפה יורדת. או שיהיו ניצוצות ניתזים. למה ניצוצות ניתזים? אם השכבה העליונה היא לא מלוטשת היטב, יש גושישים קטנים, כשהם מתלקחים, כשהם מתחמצנים ומתלקחים, איך אני רואה את זה בצורה של ניצוץ? אני רואה ניצוץ של אש שנדלק ותכף כבד. אז עד כמה מלבנם עד שתסיר קליפתם? אומר רבנו יצחק בן רבנו אברהם, דאותם סכינים הצריכים ליבון לפירוש רבנותם, מכיוון שהגויים
משתמשים בהם לצליית בשר, כמו שאמר רב אשי לגבי חמץ שצריך ללבן אותם, אם ישחיזם בריחיים של אבן, די להם אחר כך בהגלה. לא צריך ללבן אותם בכלל, אומר הריב"א. מה אפשר לעשות בריחיים? להוריד, להשחיז, להוריד את הקליפה, ואז להגעיל אותם. כלומר, לא צריך לשרוף את האיסור שיש בתוכם, אלא מספיק לחדש אותם על ידי הסרת הקליפה. אם כן, אנחנו רואים את הדבר, וכך נפסק בשולחן ערוך ללא חולק. זאת הלכה פסוקה. זה מה שאומר הריב"א. אין בזה מחלוקת. ולכן הנקודה היא שבאמת מה רעיון ההכשרה לעשות חדש. עכשיו אני רוצה לומר לכם דבר כזה, יש שני, אתם מחריבים גם פה, יש שתי מהויות של לעשות חדש, שני עניינים. אחד, אם היה איסור, אני לא יכול להעביר את זה להיתר, אלא אם כן אני אחדש אותו, ויש שני סוגים של איסור. יש אחד של איסור שישראל בישל בזה איסור, ויש שגוי בישל בזה, אפילו לא איסור. כלי של הגוי שאנחנו משתמשים בו, מה הוא צריך? תבילה. הוא צריך באמת תבילה, כי צריך לחדש אותו על ידי תבילה. כלי שבישלו בו איסור צריך להכשיר אותו. עכשיו יש הבדל, וההבדל הזה הוא מאוד משמעותי. אבל אני רוצה כרגע לדבר, נתחיל מכלי הקודש. יש כלי קודש, שאמרנו יש בעיה. קודש של אתמול נעשה תועיבה. איך קוראים לקודש לאתמול בלשון התורה? נותר. והנותר ממנו עד בוקר באש תשרוף. ואם אדם חושב בשעת ההקרבה, אני אשמור לי חתיכה בשביל סגולה ליולדת, הקורבן כולו הוא פיגול, בדיוק. כל הקורבן הוא פיגול. אז הדבר הזה שבאמת צריך להבין שקורבן טוב ליום אחד, לא ליותר, זה לא דבר שמועיל יותר מאשר יום אחד. אז לכן, כשאני בישלו את הקורבן בכלי, צריך לחדש אותו. אי אפשר שזה יהיה המשך. ואתה לא תוכל להגיד, זה הכלי שסבא שלי בישל בו את הקורבנות שלו. אין דבר כזה. כן, הגביע הקדוש שירשתי ימי אבא סבא שלי. במקדש אין דבר כזה. הכלי צריך להיות כלי חדש. והסבא כבודו במקום המונח, אבל, ולא רק הסבא, גם האתמול שלי כבודו במקום המונח, עכשיו דבר חדש. זה עניין אחד. באיסור זה גם כן כך. דבר של איסור צריך חידוש. אבל עכשיו אני אגלה לכם, יש דבר שמבדיל בינינו. דבר שבישלו בו איסור, בעצם לא צריך להכשיר. מן התורה לא צריך להכשיר אותו. מה צריך לעשות? סבלנות. לחכות. מה לחכות? אז אתה אומר 24 שעות, זאת שיטת ההלכה, אבל שיטת מרבית הראשונים בעלי התוספות היא, כשעלה עמוד השחר על הכלי, הוא פג טעמו, הוא כבר איננו כלי של איסור. כלומר, עלה עליו עמוד השחר, באותו רגע מתחיל יום חדש, הוא לא בן יומו. הכלי כבר איננו בן יומו. כך אומרים מרבית בעלי התוספות. 24 שעות זה שיטת הרמב״ם, זאת שיטה, זו השיטה שנפסקה להלכה. אבל בעלי התוספות אומרים, כשעלה עליו עמוד השחר, הפסק לילה, זה הדין של נותן טעם לפגם. אז יש כלי שבלה איסור, אני מחכה עד שעלה עמוד השחר, אז אני יכול להשתמש בו בלי להכשיר. אז למה אני צריך לדעת איך מכשירים כלים בכלל? מה התשובה? שמא תבוא להשתמש בהם באותו היום. אבל בתורה, מן התורה בכלל לא צריך להכשיר כלים, רק אם אני רוצה להשתמש בהם באותו היום. אם אני לא רוצה להשתמש באותו היום, אני לא צריך להכשיר אותם. חוץ מאשר כלים של קודשים. כלים של קודשים צריך להכשיר אותם גם אם אני לא רוצה להשתמש בהם באותו היום. מה הראיה? הראיה היא מפסוק בתורה. כתוב, ואם וכלי חרס אשר תבושל בו יישבר, ואם בכלי נחושת בושלה, הוא מורק ושותף במים. מתי אני צריך להכשיר את הכלי? אני הבאתי בבית המקדש בזמן, בשש בבוקר, אני מגיע אחרי שגמרו את התמיד, אני מגיע לבית המקדש עם קורבן, לא דווקא חטאת, תודה, כל קורבן, ועכשיו בישלו, אבל נדבר על קורבן שהוא כמו תודה וחטאת, שנאכל ליום ולילה. אני בישלתי בכלי את הקורבן,
ואני אוכל אותו. האם אני צריך להכשיר את הסיר? מה פתאום? בא אל הידיד שלי, שהוא בעל בית חשוב, הוא קם בשמונה, והוא מגיע לבית המקדש עם קורבן, והוא אומר, יש לך אולי סיר של קורבנות? תן לי אותו. אני יכול לתת לו אותו? בוודאי שכן. מתי אסור לי לתת אותו? מתי החטאת נהפכת להיות בעיה? למחרת, כשעולה עלות עמוד השחר. אבל כל היום, הסיר הזה יכול לעבור בין הרבה אנשים, אין בעיה, אם כולם מבשלים חטאת או כולם מבשלים תודה, זה אין בעיה. אם אחד תודה ואחד חטאת, יש בעיה, אבל על כל פנים, אם נניח כולם מבשלו חטאת, אין בזה בעיה. כל מחללי השבת, בבת אחת עשו להם יום, שיבואו להקריב קורבן חטאת, כולם יכולים להשתמש באותו הסיר, להעביר אותו מאדם לאדם. מתי הסיר נאסר? כשעלה עמוד השחר שלמחרת. על זה אמרה התורה, הוא מורק ושותף במים. אבל הרי אמרנו שבאותו רגע זה יום חדש, והכלי אינו בן יומו. אז איך, אז הפעם היחידה שהתורה אומרת להכשיר את הכלי של החטאת, זה כאשר לא צריך להכשיר אותו. מילא כלי שלקחתי מן הגוי, אני אומר, מתי אני רוצה להשתמש בו? באותו היום. אבל בחטאת, אם אני רוצה להשתמש באותו היום, לא צריך להכשיר. מתי אני צריך להכשיר? כשעלה עמוד השחר. כשעלה עמוד השחר אני כבר לא צריך להכשיר. שאלה טובה? שאלה תרן. השאלה הזאת היא שאלה תרן. ועונה הרן תשובה. והתשובה שלו היא שהיות ומה שנבלע בסיר נעשה נותר, צריך להכשיר. עכשיו זה הדין שנותר, כמו שנותר בעין צריך לשרוף, כאשר מה שבכלי נעשה נותר צריך להכשיר. האם זה בדיוק שאלת הרן או לא? זה דבר שנמצא באבני נזר, נראה את זה בשיעור הבא. אבל בכל אופן, מה הרעיון? הרעיון הוא שנותר יש בו עניין יותר גרוע מאשר איסור. איסור זה איסור ולא היתר, אז צריך להבדיל בין איסור להיתר. עבר היום, האיסור נעלם. קורבן זה קודש, קודש של אתמול זה צרה צרורה. מה צריך לעשות עם קודש של אתמול? אפילו שפג טעמו, מה צריך לעשות? לשרש אחריו. צריך שהוא לא יהיה. מה צריך לשרוף את הנותר? צריך להכשיר את הכלי. זה הדבר החשוב. אני מקווה שאחרי שנגמור, תהיה לכם תהייה איך מותר להתפלל בסידורים שלנו. כן, בוודאי, איך אפשר לחזור על אותו דבר וכן הלאה? פתרון של הקשר לעבר. מה? זה בטלפונים, אבל יכול להיות זה חדש. כל יום. טוב מאוד. זהו, אז כל טוב ונמשיך לדבר.